אוקיי, יאללה. וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. יש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. ואיזה עוד שיר? יום אחד זה יקרה. לא, נו די, לא ריטה. כשנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו ינען. לא נדע ולא יהיה ממה לחשוש, וזה יבוא. כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא. בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבוא. וזה יבוא. אתה תראה, הידיים הקפוצות ייפתחו, והלב החושש לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות ייפתחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. להיות שם עם עצמו. אוקיי, עוד שיר. רק יותר נורמלי בבקשה. כי לא בא לי כי לא בא לי להיות נורמלי, לא תצליחו לכבות את האש שלי. אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנו זה הדור שלנו. במקום לנסות ולבלבל אותנו, שבו עכשיו בשקט או תשירו איתנו. כולם עכשיו להסתכל עליי, אני לא מבקש שאני דורס תשומת לב אליי. להתרכז טוב טוב, אני לא אחזור פעמיים. כולם בקרחנה לא רואים בעיניים. עוד שיר. לא, עוד שיר. די נו. אחד. די.